שלום וברוכים הבאים לצ'קלוק. צ'קלוק היא תוכנה אינטרנטית לרישום שעות העבודה שלכם. הסרטון מיועד לעובדים בעסקים שבהם נעשה שימוש בתוכנה. אנחנו נצא מנקודת הנחה שהמעסיק שלכם כבר סיפק לכם פרטי התחברות לתוכנה. אתם צופים כעת במסך הבית של המערכת. כדי להיכנס לאזור האישי שלכם, לחצו על כניסה. זה מסך הכניסה. כדי להיכנס לאזור האישי שלכם, הקלידו פה את הדואר האלקטרוני או את תעודת הזהות שלכם, ופה תקלידו את הסיסמה שלכם. אם זה המכשיר הקבוע שממנו אתם נכנסים לעבודה, מומלץ לסמן זכור אותי, כך שבפעם הבאה נוכל לדלג על כל השלבים שעשינו עד עכשיו. לחצו על כניסה. אם אנחנו רואים את הכפתור הירוק הזה, סימן שזו הפעם הראשונה היום שאנחנו נכנסים למערכת. נלחץ עליו כדי להראות שנכנסנו לעבודה. זהו. עכשיו המעסיק שלנו ידע שנכנסנו לעבודה. אנחנו יכולים לסגור את החלון ולהתחיל לעבוד. עכשיו עברו כמה שעות וסיימנו לעבוד על משימה כלשהי. אם עלינו לדווח על כך למעסיק שלנו, נעשה זו דרך מסך הדיווח. השעה שבה התחלנו את המשימה היא השעה שבה נכנסנו לעבודה הבוקר, או השעה שבה נגמרה המשימה הקודמת שעבדנו עליה היום. יכול להיות שסיימנו לעבוד על המשימה כבר לפני חצי שעה, אבל רק עכשיו אנחנו מדווחים עליה. נוכל גם לבחור את סוג המשימה מתוך רשימה שהגדיר לנו המעסיק, ונוכל לבחור את הלקוח שעליו עבדנו, אך ניתן גם להשאיר את השדות האלה כללי, כלומר לא מוגדר. לא נשכח ללחוץ על הוספה. עכשיו זהירות, דיווח על משימת הפסקה פרטית לא יחשב לכם כזמן עבודה בדוחות של המנהלים. בטבלה שלמטה נוכל לראות את מה שעשינו היום וגם לערוך את הדיווחים. את הדיווחים האלה נוכל לערוך רק היום. אם מחר נשים לב שחלה טעות בדיווח, נצטרך להגיש בקשה למנהלים של העסק כדי שיערכו לנו את הדיווח. בקשות כאלה מומלץ לבצע דרך מסך שליחת הבקשות לשינוי דיווחים. כדי להגיע למסך הזה, לחצו כאן. בחרו את היום שבו אתם רוצים לבצע עריכה מתוך לוח השנה. למטה תוכלו לראות את מה שדיווחתם באותו יום. מתחת לזה אתם יכולים לכתוב למנהלים של העסק טקסט חופשי ולשלוח להם אותו. אם נעדרתם מהעבודה לאחרונה ואתם רוצים שהיום הזה יחשב לכם כיום היעדרות מוצדק, לחצו על מסך היעדרות. בדומה למסך הקודם, גם כאן עליכם לבחור יום מתוך לוח השנה. ישנן מגוון של סיבות היעדרות. בחרו את המתאימה לכם. יכול להיות שנעדרתם מהעבודה לתקופה של יותר מיום אחד. ציינו זאת במסך שנפתח. אם המערכת מכירה את כתובת הדואר האלקטרוני שלכם, אתם תקבלו אליה העתקים של הבקשות שלכם. אם אתם רוצים להגדיר כתובת דואר אלקטרוני או פרט אחר, כגון יום הולדת, סיסמה חדשה וכדומה, לחצו על הגדרות אישיות. כדי לשנות את הסיסמה, עליכם ללחוץ על לשונית הבטחה ולהקליד את הסיסמה הנוכחית שלכם כדי להמשיך. זה הכל. אם עדיין ישנן שאלות בקשר לשימוש בצ'קלוק, אנא כנסו לעמוד השאלות הנפוצות שלנו. צוות צ'קלוק מאחל לכם שימוש חלק במערכת ועבודה נעימה.